אנחנו נקרא מהספר ליקוטי מוהר"ן של רבי נחמן ברסלב, חלק א', תורה ג', תורה שנקראת התורה אקרוקטה. אקרוקטה זה צפרדע, וזה הולך ככה. הנה, מי ששומע נגינה ממנגן רשע, קשה לו לעבודת הבורא. רבי נחמן אומר, מי ששומע נגינה, תכף נסביר מה זה נגינה, אבל מי ששומע נגינה ממנגן רשע, קשה לו לעבודת הבורא. מה זאת אומרת קשה לו לעבודת הבורא? הכוונה שהדבר הזה מקשה עליך לעבוד את אלוהים. וכששומע ממנגן כשר והגון, אזי טוב לו, כמו שהתבאר. ורבי נחמן אומר, אבל אם אתה שומע נגינה ממנגן שהוא ישר והגון, אז זה טוב לך לעבודת הבורא. זאת אומרת, זה מסייע לך לעבוד את אלוהים. וכמובן, הדבר הזה צריך ביאור, כן? הרבה אנשים כבר התחילו להסתבך. מה זה אומר, מה זה אומר מנגן רשע? מה הכוונה מנגן רשע? איך זה משפיע עליך? מה, יש פה איזה כוח מיסטי? מה העניין? וגם איך אפשר לדעת? השאלה שתמיד אנשים שואלים, טוב, איך אפשר לדעת מי זה מנגן רשע ומי זה מנגן צדיק? מה, וכי מישהו שנוסע בשבת הוא נקרא מנגן רשע, ומישהו ש... מתפלל לאלוהים ביום שבת, תביא לי את המשיח, זה בן אדם צדיק, הרי ברור שלא. והתשובה לשאלה, איך אפשר לדעת מי זה מנגן רשע ומי זה מנגן צדיק, התשובה יותר פשוטה ממה שנדמה. כל המנגנים בעולם הם רשעים, כולם, ללא יוצא מן הכלל. מצד שני, גם כל המנגנים בעולם הם צדיקים ללא יוצא מן הכלל, ואני אסביר את העניין. העולם הזה, הוא סוג של ניגון. רבי נחמן אומר בתורה אחרת שכשאדם מחפש את הטוב שיש בכל דבר, שהוא מחפש את החיות של כל דבר, זה נקרא ניגון. מה זה נקרא ניגון? ניגון הכוונה שכל, צירוף של צלילים, וזה הכוונה ניגון. עכשיו שרבי נחמן אומר, מי ששומע נגינה ומנגן רשע, זה יותר פשוט מה שנדמה. רבי נחמן אומר, כאשר אתה שומע שכל מבן אדם שהוא רשע, זה קשה לך לעבודת הבורא. מה זאת אומרת קשה לך לעבודת הבורא? הכוונה שהדבר הזה גורם לך שיהיה לך יותר קשה להתקרב לאלוהים. מה הכוונה לעבודת הבורא? מה, וכי צריך לעבוד את אלוהים? אם צריך לעבוד את אלוהים, אז אלוהים הוא מסכן, כי הוא צריך שיעבדו בשבילו. עבודת הבורא, הכוונה להתקרב לאלוהים. הכוונה, אלוהים מצידו לא צריך שום דבר. הכוונה שאתה מצידך, ברמה הסובייקטיבית האישית שלך, שאתה רוצה להתקרב לאלוהים, אז רבי נחמן אומר לך, תדע לך, אם אתה שומע נגינה ומנגן רשע, אם אתה נחשף לשכל שהוא לא נובע מהאחדות של המציאות, הדבר הזה קשה לך לעבודת הבורא, הדבר הזה מרחיק אותך מלהתקרב לאלוהים. ולהפך, אם אתה שומע נגינה, אם אתה מקבל שכל, ניגון, תדר מסוים, קונספט מסוים, צורת חשיבה מסוימת, ומנגן קשר והגון, ומישהו שהניגון שלו קשר והגון, אז טוב לך לעבודת הבורא. הדבר הזה מקרב אותך לעבודת הבורא. בסיפור על הבן מלך ובן שפחה שהתחלפו, שם מסופר שהם ישנו בלילה ביער, והם שמעו את הצעקה של בעלי חיים ביער, והם מאוד פחדו. ואחר כך שהם קיבלו קצת שכל, אז הצעקה הנוראה הזאת שהם שמעו של בעלי חיים, בכלל הם הבינו שזה ניגון. האיש היער הביא לאותו בן מלך, הביא לו כזה כלי מסוים, שכשהוא שם אותו על כל בהמה חיה ועוף, הוא מתחילה לנגן. מה זאת אומרת? מה מהות העניין? העניין הוא שהעולם שלנו זה סוג של ג'ונגל. למה סוג של ג'ונגל? כי הדברים כאן מעורבבים אחד עם השני. הטוב והרע מעורבבים, פעם טוב לך, פעם רע לך. יש פה צעקות מאוד חזקות, יש פה ניגון, בעולם שלנו יש ניגון, יש ניגון של ציפורים. אבל יש שתי סוגי ציפורים, מי שזוכר בסיפורי מעשיות, בסיפור על הקבצן שהצוואר שלו היה עקום, שם מסופר שיש שתי ציפורים, שכשהן צועקות, אז אתה לא יכול לשמוע את הצעקה, וכולם מתחילים לצעוק בגלל שהציפורים צועקות. ומה שהסברנו שם, שהכוונה היא שכולם נכנסים לדיכאון, בגלל הצעקות שיש להם בתוך הראש, הצעקה של הציפורים, הצעקה של השכל. כי בשכל יש קונפליקטים, הציפורים הכוונה הקונפליקטים שיש בתוך השכל, שמצד אחד אדם חושב ככה, מצד שני חושב ככה. הציפורים האלה שרבות אחת עם השנייה,
שלא נמצאות בשלום, הן צועקות והן מכניסות את כולם לדיכאון וליללה ולעצבות. ולכן רבי נחמן אומר שמי ששומע נגינה ומנגן רשע זה גם מוביל לו הרהורי ניוף לעצבות. מה הכוונה? שזה ממשיך אותו אל האחדות ומכניס אותו לעצבות. עכשיו אני רוצה לחדד פה משהו מסוים. נניח לדוגמה, בן אדם נמצא בחיק הטבע, ואז הוא רואה אריה שטורף, נגיד, גדי, נגיד, אוקיי, נגיד. עכשיו, מצד האמת, גם זה שהאדם ראה אריה שטורף גדי, גם זה נקרא לשמוע נגינה ומנגן רשע. מה הכוונה? מה זה קשור? וכמובן שזה מדובר על כל דבר, אבל היה מדבר בשביל הדוגמה שאנשים הבינו שלשמוע נגינה ומנגן רשע, הכוונה על כל הדברים בעולם. כל הדברים בעולם הם בעצם נגינה ומנגן רשע. כי כאשר האדם מסתכל על האריה שטורף את הגדי, באירוע הזה בעצם מלובש שכל מסוים. כאשר האדם רואה את הדבר הזה קורה, הוא בעצם מכניס לתוכו שכל מסוים. מה לדוגמה הוא מכניס לתוכו? הוא מכניס לתוכו תכונה של אכזריות, הוא מכניס לתוכו תכונה של השתדלות, כל מיני, כי בכל תהליך ותהליך בעולם יש שכל. אפילו שבן אדם רואה מים שמחבים אש, זה גם נקרא שבן אדם נחשף לדבר אכזרי. האדם בעצם שמע נגינה ומנגן רשע, וזה קשה לעבודת הבורא. כי מה הרעיון של עבודת הבורא? הרעיון של עבודת הבורא פירושו להבין שהכל אחד. מה זה נקרא עבודת הבורא? עבודת הבורא פירושו להבין שהכל אחד. עכשיו, לדעת שהכל אחד. עכשיו, ברגע שאתה נחשף לאקטים, להתנהגויות שמבטאות את ההפך של האחדות, זה בעצם מקשה עליך להבין שהכל אחד. ולכן מצד האמת, גם מי ששומע אותי עכשיו, זה גם כן נקרא שומע נגינה ומנגן רשע. למה? כי גם אני עכשיו נקרא מנגן רשע. למה נקרא מנגן רשע? כי מצד האמת, הכל אחד והכל טוב. וכאשר הכל אחד והכל טוב, אז יש שתיקה. וכשיש שתיקה, אז יש שתיקה. כי מה שייך להגיד שבן אדם צריך לעשות ככה או ככה, והכל טוב או כל אחד, אז מה שייך להגיד ככה או ככה? אבל לרגע שבן אדם שומע אותי ואני נוקט עמדה, אני אומר, תקשיב, אל תשמע נגינה ומנגן רשע, אני בעצם בזה מדבר שכל של נפרדות. ושכל של נפרדות זה גם נקרא לשמוע נגינה ומנגן רשע. עכשיו, העניין הוא שאין מילות מהדבר הזה. זאת אומרת, כל דבר ודבר בעולם, כל צמצום וצמצום, כל מחשבה ומחשבה שיש לבן אדם בחיים, זה הכל נקרא לשמוע נגינה ומנגן רשע. כי כל המחשבות הן צמצומים, אתה לא יכול לחשוב על אינסוף. כל מה שאתה חושב עליו, אתה חושב על צמצום, אתה חושב על נפרדות. ולכן, כל הדברים בעולם זה נקרא שמוע נגינה ומנגן רשע. עכשיו, אם צריך להרחיב את זה עוד טיפה, את העניין, אחר כך רבי נחמן יסביר איך בן אדם כן יכול לשמוע נגינה ומנגן רשע ולא יקרה לו שום דבר. כי לכאורה, אז מה בן אדם יעשה? בן אדם לא יחיה, לא יהיה קיים. מה יעשה? כל העולם הזה זה ניגון של מנגן רשע. השכל הוא מנגן רשע. השכל של האדם, כשאדם שומע על השכל שלו, זה נקרא שומע נגינה ומנגן רשע. כשהוא שומע על השכל הגדול יותר שלו, לשכל הפנימי יותר, לשכל של האחדות, זה נקרא שומע נגינה ממנגן קשר והגון. אבל אפילו שאתה מקשיב לשכל שלך, זה נקרא, אתה שומע נגינה ומנגן רשע. למה שומע נגינה ומנגן רשע? כי השכל של האדם הוא רשע. למה כל השכל של כל האנשים בעולם, גם השכל שלי, למה כל השכלים בעולם הם רשע? כי השכל, הכוונה שהוא מבדיל בין טוב לרע. מבדיל בין טוב לרע, הכוונה רשע. למה אתה מבדיל בין טוב לרע? למה אתה אומר זה טוב וזה רע? תגיד זה אחד, השכל של האחדות זה גדול יותר. לכן, אפילו בן אדם שמקשיב לשכל שלו, זה גם נקרא שומע נגינה ומנגן רשע. אז מה הפתרון? אז תכף יובא הפתרון. ורבי נחמן אומר, ואני אחדד יותר, אפילו מי ששומע לאלוהים, זה גם נקרא שומע נגינה ומנגן רשע. ואני כמובן שאני לא מדבר על הדתיים ששומעים לאלוהים, כי הם ברור שזה נגינה ומנגן רשע. הם הרי שומעים לשטן, כי אלוהים שלהם זה שטן. אני מדבר על בן אדם רגיל ששומע על אלוהים, מה הכוונה? אלוהים יוצר את המקום ואת הזמן. עכשיו, ברגע שבן אדם חווה חוויה של זמן ומקום, ברגע שבן אדם אומר לפני ואחרי, ברגע שבן אדם אומר ימין ושמאל, הוא בעצם שומע
לאלוהים. למה הוא שומע לאלוהים? כי אלוהים יצר אצלו חוויה של נפרדות בין ימין לשמאל ולפני לאחרי. והוא שומע לאלוהים, אבל גם זה נקרא לשמוע נגינה ומנגן רשע. כי הניגון של אלוהים הוא ניגון רשע. השאלה היא איך האדם חווה את המקום ואת הזמן. האם האדם חווה את זה כדבר אחד, או שהוא חווה את זה כדבר הנפרד? ולכן רבי נחמן אמר שכל העולם כולו לא קיים אלא בשביל הבחירה. כי גם המקום והזמן, גם הם קיימים בשביל הבחירה. האם אתה תבחר ותגיד שהמקום והזמן הם נפרדים מזה, או שאתה תבין שבעצם הם אחד. והמהות של הדבר נמצאת בתורה אחרת, בתורת תהילה לדוד, ששם רבי נחמן מסביר שבכל דבר בעולם יש בעצם סם חיים וסם מוות. ובכל דבר בעולם, גם במה שאני אומר, גם במה שאלוהים אומר, בכל דבר בעולם יש סם חיים וסם מוות. ומה זה סם החיים ומה זה סם המוות? אז התשובה היא שכל מה שאתה מבין זה סם המוות. בלי, לא נסבך את העניין. כל מה שאתה מבין בספר שלך זה סם המוות. למה? כי כל מה שבן אדם מבין זה נקרא צמצום. אם אתה מבין, זה צמצום. אתה לא יכול להבין אין סוף. אז לא יכול. אני לא חס וחלילה אטליסט שאומר שאי אפשר להבין את האינסוף. אפשר להבין את האינסוף. אני אומר שבמחשבה רגילה, שבן אדם אומר, הבנתי מה היה אדמה, אם הבנת, תסביר. אוקיי, אז אתה מסביר. עכשיו, ברגע שאתה מסביר, אתה בעצם מגדיר את הדבר. עשית לו גדר, עשית לו גבול. אז בעצם ברגע שאתה חושב שמה של, נגיד שאני אומר משהו, ומישהו חושב שמה שאני אומר זה נכון, הוא בעצם נאחז בסם המוות. למה הוא נאחז בסם המוות? כי מצד האמת, גם ההפך של מה שאני אומר נכון. אז אם אתה חושב שרק מה שאני אומר נכון, אתה בעצם נאחז בסם המוות. אתה צריך להבין דרך ההבנה של מה שאני אומר להגיע לשכל גדול יותר, ששם תמיד ששני הדברים נכונים, ושמה שאני אומר זה רק אחד מהצדדים של המטבע, לדוגמה. אבל יחד אסביר שבדברים של הצדיק חייב להיות סם המוות. גם במה שאלוהים אומר, יש בזה סם המוות, למה סם המוות? כי כל השכל האנושי הוא סם המוות, כל השכל. שלא יהיה ספק, כל השכל זה סם המוות, כל העולם זה חלל תמורות, ולמה? כי, ולמה יש באמת סם המוות בדברי הצדיק? רבי נחמן אומר, כדי לתת קיום לעולם, כי אם הכל היה באחדות מוחלטת, בכלל לא היה שום עולם. אז לצורך קיום העולם, לשם כך יש את הצמצום, ובגלל שיש את הצמצום, עכשיו הצמצום עצמו, הוא יכול להתפרש אצלך כסם חיים, אם אתה מבין שהוא ביטוי של האחדות, ואז הוא אפילו יותר טוב במרכאות מהאחדות, או שהוא מתפרש אצלך כסם המוות, אם אתה בעצם חושב שהוא נפרד מהאחדות, או שבכלל לא יודע שיש אחדות. וזה הולך, ואם אנחנו נרחיב את זה עוד קצת, לעוד היבט מסוים, אנשים לדוגמה שהולכים לפסיכולוגים, רבנים, יועצים, כאלה ואחרים, ואני ארחיב עוד יותר ואומר שמצד אמת כולם הולכים לפסיכולוגים. זאת אומרת, מספיק שאתה חושב משהו שפסיכולוג כל שהוא חושב אותו, זה נקרא שהלכת לפסיכולוג. כל צורת החשיבה של הפסיכולוגים, אם אתה חושב אותה, זה נקרא שאתה הולך לפסיכולוג. עכשיו הרעיון הוא שכאשר אתה שומע עצה מפסיכולוג לדוגמה, שהוא עצמו לא הצליח לטפל בחרדות של עצמו, אז זה יוצר אצלך חרדות. למה זה יוצר אצלך חרדות? כי הפסיכולוג לוקח את החרדות שלו ומלביש אותם עליך. עכשיו, אדם אומר מה זאת אומרת, אבל זה לא, הוא לא מלביש עליה את החרדות שלו. עכשיו, למרות שאדם לא מבין את זה, אבל בתת מודע של האדם, אפשר לנתח את זה, לא ניכנס עכשיו לנתח, אבל הרעיון הוא שכל עצה ועצה שמישהו נותן לך, בתוך כל דיבור ודיבור שאתה שומע, בתוך זה מולבש הפנימיות השכל של מי שדיבר איתך. עכשיו, ברגע נגיד שבן אדם שומע עצה, ובן אדם שעוד הוא יגיע לשלמות, אז הוא בעצם מקבל שכל של שיגעון, שזה בעצם כל בני האדם בעולם, רוב בני האדם בעולם. עכשיו, שזה נקרא שומע נגינה, מנגן רשע. ברגע שאתה מקבל את צורת החשיבה, ברגע שאתה נגיד שומע איזה ויכוח פוליטי לדוגמה, זה נקרא לשמוע נגינה, מנגן רשע. למה לשמוע נגינה, מנגן רשע? כי אתה שומע ניגון, אתה שומע צורת חשיבה של אנשים רשעים. למה אנשים רשעים? כי כל הוויכוח שלהם הוא בא מתוך שכל של נפרדות. אז אתה שומע עכשיו את שני אנשים שמתווכחים באיזה ויכוח פוליטי, אתה בעצם שומע נגינה שנובעת משכל של נפרדות. אז מה אתה מכניס לך לתת הכרה? את השכל של הנפרדות. נגיד שאתה לומד תורה בבית כנסת,
מה אתה בעצם עושה? אתה שומע נגינה, מנגן רשע? למה מנגן רשע? כי כל המהות של התורה, כי מי כתב את התורה? השטן יחד עם משה, ביחד השבו כתבו תורה. למה, למה השטן עם משה? כי זה הסדר של הנפרדות. מה אתה בעצם עושה? אתה שומע נגינה, מנגן רשע? למה מנגן רשע? כי כל המהות של התורה, כי מי כתב את התורה? השטן יחד עם משה, ביחד השבו כתבו תורה. למה, למה השטן עם משה? כי זה הסדר של הנפרדות. זה טוב, זה רע, זה מותר, זה אסור, וכו' וכו'. זה מרגש שאתה לומד תורה, אתה מאמלל את עצמך, אתה מכניס עצמך חרדות ופחדים, לכן החרדים נקראים חרדים. למה נקראים חרדים? בגלל שהם סובלים מחרדות, הם אומרים זה אסור, זה מותר, שאני לא אעשה עבירה, שככה, כל הזמן הם חרדים, יש להם כל מיני חרדה, מה אלוהים רוצה ממני, מה אלוהים רוצה, כל מיני חרדה. יראה, שמיים מפחדים מהשמיים, הם סובלים, אנשים שסובלים מהפרעה נפשית, חרדים מהשמיים, חושבים שיש בשמיים איזה מישהו שמתעלל בהם, ושהוא במקרה גם כל כך טוב, שהוא עושה לך טוב רק אחרי שאתה מת, אם הצלחת, וכל זה נובע, למה הם כל כך סובלים מחרדות? בגלל שהם שומעים נגינה ונגיד רשע, בגלל שהם לומדים את התורה של משה ושל השטן, שאלוהים שלהם זה השטן, שבעצם הוא כולו שכל של נפרדות, ואז זה קשה לך לעבודת הבורא, ולכן הם אף פעם לא מצליחים להתקרב אלוהים באמת. למה? כי כל הרעיון שלהם זה שכל של נפרדות. עכשיו, הרעיון הוא זה כמובן על כולם. גם כשאתה שומע פרשנות כלכלית נגיד, פרשנות כלכלית, סתם אדם שומע פרשנות כלכלית, קורא פרשנות כלכלית, זה נקרא שומע נגינה מנגן רשע. למה שומע נגינה מנגן רשע? כי השכל של הפרשנות הכלכלית מבוסס על שכל של נפרדות. הרעיון הוא שיש טוב ורע, וממנו נובע הפרשנות הכלכלית. עכשיו, כל זה, ולכן כשאתה שומע פרשנות כלכלית, אתה בעצם מכניס לעצמך לראש נגינה ומנגן רשע, אתה מכניס לעצמך לראש צורת חשיבה של נפרדות. אבל יש גם כן צורת חשיבה של אחדות. עכשיו, זה נכון שכל הדיבורים בעולם הם נפרדות. עצם זה שזה דיבור זה נפרדות. אבל אף על פי כן, אם אתה שומע דברים של נפרדות ממישהו שנמצא באחדות, אז שם יותר מלובש לך אחדות מאשר אם אתה שומע אחדות, מאשר אם אתה שומע נפרדות רגילה. זה הרעיון. רבי נחמן עכשיו מסביר את הדבר. כי הנה, כל הנגינה הנמשכת מן הציפורים, כל הנגינה נמשכת מן הציפורים. רבי נחמן אומר, כל הנגינה מגיע בציפורים. מה זה ציפורים? ציפורים הכוונה המוחין, השכל. כל דיבור ודיבור של אדם מדבר, כל ניגון וניגון, הכל מגיע מהציפורים, מהמוח. כדיתא במדרש וכו' וכו'. נמצא מישהו כשר, אדם שהוא ירא שמיים, שיש לו, שהוא באמת מבין את האחדות, נמשך את הנגינה שלו משתי הציפורים חיות טהורות. הוא מביא את הדיבורים שלו מהשכל הגדול יותר, השכל הנקנה, השכל הגדול יותר. ולכך נקרא המנגן חזן, מלשון חזון, היינו נבואה, לוקח את הנגינה, מתר את הנבין, כי אין הכוונה, מה זה? רבי נחמן מסביר פה משהו לגבי נבואה וכולי. וכשהמנגן הוא רשע, אבל אם המנגן הזה הוא מנגן רשע, דהיינו כל האנשים בעולם, ומצד אמת אמרתי, כל הניגונים בעולם הם ניגוני רשע. כל הניגונים בעולם, כי כל ניגון הוא צמצום. אזי הוא לוקח את הנגינה שלו מציפורים אחרות שבקליפה, הכוונה שאז הוא לוקח את הניגונים שלו מהשכל האנושי הרגיל שאומר זה טוב וזה רע. וכתוב בזוהר, הציפורים בקליפה מקים מדדי המלכות, הכל התבאה בלילה, כציפורים האחוזות בקה, בפח, כהם מוגשים בני אדם. ואז אם אתה שומע כל ביטוי של שכל שנובע מנפרדות, דהיינו כל דבר בעולם, אפילו שאתה רואה מולך קיר עומד, יש מלובש בזה שכל של נפרדות. כי באחדות לא היית אמור לראות קיר עומד, היית אמור לראות משהו אחר, אבל לא קיר עומד. ולכן כל דבר בעולם מקשה עליך להתקרב לאלוהים. עצם זה שאתה קיים, עצם זה שאתה אומר לעצמך אני, עצם שבן אדם חווה את האני שלו, זה כבר מקשה עליו להתקרב אל הבורא. עכשיו נשאלת השאלה, אז מה יעשה האדם כדי שיוכל לשמוע נגינה? מה יעשה? הבן אדם חי פה בעולם. עכשיו, זה לא רק שהוא חי פה בעולם, גם אם אתה לא חי בעולם, עצם זה שאתה קיים,
זה נקרא את זה שיש לך שכל, זה נקרא לשמוע נגינה במלדין רשע. עכשיו השאלה אומרת, טוב, אז מה אני אעשה? איך אני, מה, אני לא יכול לשמוע לשכל שלי, בן אדם לא יכול לשמוע לשכל שלו, כי גם כדי לא לשמוע לשכל שלך, גם בשביל זה אתה צריך שכל. הברסלבים מדובר אומרים, תזרוק את השכל, כן? אבל גם כדי לזרוק את השכל אתה צריך שכל, אתה לא יכול בלי שכל. אז מה יעשה האדם? איך ינצל מהנגינה במלדין רשע? רבי נחמן אומר, התיקון הוא שאוכל לשמוע נגינה מכל אדם. איך אתה יכול להגיע למצב שבו אתה יכול לשמוע נגינה במנגן רשע וזה לא יפריע לך בכלל, אלא אפילו זה יקדם אותך וזה בכלל יהיה לך התעוררות רוחנית מכך ששמעת נגינה במנגן רשע? הוא על ידי שילמד בלילה תורה שבעל פה, היינו גמרא שהיא בחינת לילה, שהיא בחינת לילה. רבי נחמן אומר, יפה, היינו שתהיה תחומה לרינה, לדעה שהיא מורה ושעצמה, רבי נחמן מרש פה. רבי נחמן אומר אחר כך, כשלומד שלא לשמע, אם אתה לומד גמרא או תורה שבעל פה שלא לשם שמיים, היינו בשביל שיתקרא רבי, הלימוד אינו בחשיבות כל כך. וכשאתה לומד בלילה, וכשאתה לומד בלילה, חוט של חסד נמשך עליו ומגיע עליו שלא יזיק לו המחשבה הנעל. מה זה אומר העניין הזה? אז רבי נחמן בהמשך, נראה לי בתורה ט"ו אולי, משהו כזה, שמה, כן, בתורה ט"ו באות ה', שמה רבי נחמן מסביר יותר טוב את הנושא הזה. אז העניין הוא די פשוט. יש בעיקרון שתי תורות. יש דבר שנקרא תורה שבכתב ויש דבר שנקרא תורה שבעל פה. שתי תורות. ורבי נחמן מסביר, עכשיו כל דבר גשמי הוא ביטוי של דבר רוחני. זאת אומרת, האינטראקציה, מערכת היחסים שיש בין התורה שבעל פה לבין התורה שבכתב, נגיד את זה עוד פעם, האינטראקציה שיש בין התורה שבכתב של היהודים לבין התורה שבעל פה של היהודים היא בעצם מרמזת על משהו רוחני יותר. כי התורה של היהודים זה לא באמת תורה, זה כבר רבי נחמן אמר בתורה כ"ב, שמה שנקרא אצל אדם תורת השם, זה רק על שם המושל, זה לא באמת תורת השם. זה רק שאתה לא יודע מה זה תורת השם, אתה אומר, זה תורת השם. כן, אבל אלוהים לא באמת צריך ממך את השטויות האלה. והרעיון הוא שהתורה, כל המערכת יחסים שבין התורה שבכתב לתורה שבעל פה, היא בכלל מרמזת על דבר אחר. עכשיו, מה העניין, מה המרומז פה? יש בזה הרבה בחינות, עכשיו ניתן את אחת מהבחינות. והדברים האלה מופיעים בכל הספר ליקוטי מוהר"ן. רבי נחמן בהרבה מקומות מבאר את הנושא של מה זה תורה של בכתב ומה זה תורה של בעל פה. והנושא הוא יותר פשוט ממה שנדמה. תורה של בכתב פירושו תורה גלויה, השכל של האחדות. בפירוש כתוב לך מה לעשות. זה השכל של האחדות, הכל ברור לך, הכל מסודר. עכשיו, לעומת זאת יש גם דבר שנקרא תורה של בעל פה. תורה של בעל פה הכוונה, מה זה נקרא בעל פה? הכוונה שאתה לא רואה את זה, זה רק בעל פה. מה מרומז פה? תורה שבעל פה הכוונה, השכל של האחדות שמלובש בתוך הנפרדות, מה שנקרא סדרי תורה, רבי נחמן בתורה ט"ו, שהוא מסביר בדיוק את הטקסט הזה, הוא מסביר לך על אותו טקסט בדיוק, על אותו זה, אומר שאתה צריך להגיע למצב שיתגלו לך סודות התורה שמלובשים בבריאה. הנושא הוא פשוט, אוקיי? מה אמרנו? אמרנו, כל העולם הזה הוא נקרא נגינה של מנגן רשע. כל העולם הזה. מי ברא את העולם? אבל אני אגיד את זה עוד יותר. מי ברא את העולם? השטן. למה השטן ברא את העולם? כי אלוהים מהפרספקטיבה שלו לא ברא את העולם בכלל. מבחינתו אין הבדל בין לפני לאחר בריאת העולם. מצידו של אלוהים, אם אתה שואל אותו, ברא את העולם? הוא אומר לך, אין לזה שום קשר אליי. עכשיו, אם אתה פוגש מישהו שאומר לך שהוא ברא את העולם, תדע לך שהוא השטן. למה? כי הוא כבר נמצא בתוך צמצום, הוא כבר נמצא בתוך מסגרת זמן, ולא נעמיק עכשיו לדבר הזה. אבל הרעיון הוא שכל העולם הזה כולו, הוא בעצם ניגון של השטן, הוא ניגון מנגן רשע. אלא מה? שבעולם הזה, בצמצומים, מלובש הרבה שכל, השכל של האחדות, השכל יש בעולם הזה, כל העולם הזה, כל הצמצומים, הם
צמצומים. מה זאת אומרת צמצומים? צמצום הכוונה הם ביטויים של האין סוף. עכשיו, אם האדם לומד תורה בלילה, תורה שבעל פה בלילה, מה הכוונה לומד תורה שבעל פה בלילה? רבי נחמן אומר שאתה לומד את סודות התורה במסירות נפש, בלילה, בקושי, במחשכים. אם אתה, רבי נחמן מבאר שם שללמוד בלילה, הכוונה ללמוד את סודות התורה, זה נקרא ללמוד בלילה. אתה צריך ללמוד את סודות התורה. מה הכוונה סודות התורה? הכוונה היא שבכל דבר ודבר בעולם, דרכו אתה יכול להגיע לחוויית, דרכו אתה יכול להגיע לחוויית האחדות. ואם בן אדם לומד תורה שבעל פה בלילה, זאת אומרת, אם בן אדם לומד את סודות התורה שיש בעולם הזה של הנפרדות, אז הוא בעצם יכול לשמוע נתינה מכל אדם. מה זאת אומרת, יכול לשמוע נתינה מכל אדם? אז הוא יכול לחיות בתוך העולם הזה של הנפרדות, ואין לו שום בעיה עם הנפרדות הזאת. לא רק שאין לו שום בעיה, אלא שהוא בכלל נהנה מהמוזיקה של הנפרדות. ולכן רבי נחמן פה הוסיף ואמר, כדי שהדתיים לא בטעות יחשבו שרבי נחמן התכוון על התורה שבעל פה שלהם, לכן רבי נחמן אמר, אך כשלומד שלא לשמע, הלימוד לא בחשיבות כל כך. מה הכוונה? הכוונה היא רבי נחמן מרמז להם, תדעו שאני בעצם, שהוא אומר, תדעו שאני בעצם מדבר אך ורק על תורה לשם שמיים. אם אתה לומד לא לשם שמיים, אין שום משמעות לדבר הזה. דהיינו, בפשיטות הכוונה, אם אתה מבין את השכל של האחדות שמלובש בתוך הנפרדות, אז בעצם אתה יכול לשמוע נגינה מכל אדם. זה הרעיון. ואם אתה לא, ואז אתה גם נחשב שאתה בגן עדן. למה אתה בגן עדן? כי רבי נחמן אומר, גן עדן זה חיבור בין החוכמה העילאה לחוכמת הדעת. כי באין סוף עצמו גם יש חוכמה. יש חוכמה של אין סוף, חוכמה של לפני הבריאה. אם אתה מבין כל דבר בעולם, מה החוכמה שלפני הבריאה שמלובשת בתהליך הזה, אז אתה בעצם יכול לשמוע נגינה מכל אדם. זה הרעיון של הדבר. ועכשיו אז רבי נחמן אומר, ולעתיד לבוא, שיתעלם מלכות בקדושה ויהיה השם המלך על כל הארץ, אז תתעלם ותושלם הנגינה בבחינת דעת ומלכות הקדושה וכו' וכו'. רבי נחמן אומר שלעתיד לבוא, מה הכוונה לעתיד לבוא? לעתיד לבוא הכוונה כשאנשים יקבלו שכל, שכל גדול, אז בעצם הם יוכלו ליהנות מהחיים באמת. למה? כי כאשר האדם לא מבין את השכל שיש בכל דבר, הוא לא מבין, נגיד הוא רואה מולו איזה תהליך גשמי, והוא לא מבין מה השכל שלפני התהליך שמניע את התהליך. מה זאת אומרת? כל דבר בעולם שקורה, כל הדברים בעולם הם ביטויים של לוגיקה אחת שלפיה פועלת כל המערכת חוקים של העולם. עכשיו, ברגע שהאדם מבין מהו אותו שכל, מהי אותה לוגיקה שלפיו פועלים כל החוקים שבעולם, אז הוא חי חיים אחרים לגמרי. אז זה כבר לא מפריע לו הצמצומים שיש פה בעולם, ואפילו מה שנקרא טוב מאוד. זאת אומרת, לא רק שזה טוב, זה אפילו טוב מאוד, זה יותר טוב מטוב. אבל אם אדם לא מבין, אז בעצם זה קשה לו לעבוד את הבורא. ולסכם ולומר, בסיכומו של דבר, שהאדם, מה שרבי נחמן אמר, צריך להסתכל על השכל שיש בכל דבר, בכל דבר ודבר לחפש מה השכל שיש בדבר, למה הדבר הוא ככה, מה הסיבה היא ככה. אפילו נגיד שאני עכשיו מדבר, כן? משום רגע, אבל מה הסיבה שהוא אמר את זה ככה? אבל מי אמר שזה נכון? אולי ההפך זה נכון? אולי ההפך, אולי מה שלי אמר זה הכי שטות מוחלטת? מה שרבי נחמן אמר, מה שאלוהים אמר זה הכי שטות מוחלטת? ובדיוק ההפך של זה נכון, אולי בדיוק ההפך זה נכון. ולהסתכל בשכל שבכל דבר, ואז על ידי שאדם מסתכל בשכל שבכל דבר, על ידי זה בעצם הוא יוצא מהצמצום, ורואה את השכל של האחדות שמלובש בתוך הצמצום. זאת אומרת, הוא לא חווה את הצמצום כצמצום, אלא חווה את הצמצום כביטוי של האחדות. הוא לא חווה, לדוגמה, את מה שאני אומר עכשיו כאמת מוחלטת, אלא הוא חווה את מה שאני אומר עכשיו כביטוי של אמת מוחלטת. ואז האדם נהנה מהיופי של האחדות שמלובש בתוך הנפרדות. ושיהיה לכולם המשך יום של מוזיקה יפהפייה וטובה באמת. תודה.